בקיץ 1997, החללית פאת'פיינדר של נאסא נחתה על פני המאדים והתחילה לשדר תמונות מדהימות ואיקוניות חזרה לכדור הארץ. אבל אחרי כמה ימים משהו השתבש לגמרי. השידור נפסק. הפאת'פיינדר למעשה התנהגה בדחיינות. היא הייתה עסוקה, אבל לא עשתה את המטלה הכי חשובה שלה. מה קרה? היה באג, מסתבר, במערכת התזמון. לכל מערכת הפעלה יש משהו שנקרא מערכת תזמון, שאומרת למעבד כמה זמן לעבוד על כל משימה לפני שהוא עובר לאחרת ולמה לעבור. כשעושים זאת נכון, מחשבים עוברים בקלות בין המשימות השונות שלהם, ולכן יוצרים אשליה שהם עושים הכל באותו זמן. אבל כולנו יודעים מה קורה כשדברים משתבשים. לכל הפחות, זה יכול קצת לנחם אותנו. אפילו המחשבים יכולים להיות מוצפים. אם נלמד על המדע מאחורי תזמון של מחשבים, אולי נקבל רעיונות על המאבק האנושי בזמן. אחת התובנות הראשונות היא שכל הזמן שאתם מקדישים לתיעדוף מטלות, הוא זמן שאתם לא מקדישים לעשייתן. לדוגמה, כשאתם בודקים את האימייל שלכם, אתם יכולים לסרוק את כל ההודעות ולבחור את זו שהכי חשובה. אחרי שטיפלתם בה, חוזרים שוב על התהליך. נראה הגיוני, אבל יש כאן בעיה. זה נקרא אלגוריתם זמן קוודרטי. עם תיבת דואר מלאה פי 2, המעברים האלה ייקחו פי 2 זמן, ותצטרכו לעשות פי 2 מהם. זה אומר פי 4 עבודה. מתכנתי מערכת ההפעלה לינוקס נתקלו בבעיה דומה ב-2003. לינוקס דירגה כל אחת מהמשימות שלה לפי סדר חשיבות, ולפעמים בילתה יותר זמן בדירוג המשימות מאשר בביצוען. הפתרון המנוגד לאינטואיציה של המתכנתים היה להחליף את הדירוג המלא הזה במספר מוגבל של דלאי עדיפות. המערכת הייתה פחות מדויקת בנוגע למה לעשות עכשיו, אבל בהחלט פיצתה על זה בהקדשת יותר זמן לביצוע תהליכים. אז אם תתעקשו לענות במייל שלכם על מה שהכי חשוב קודם, זה יכול להוביל להתמוטטות. תיבת דואר מלאה פי 3 מהרגיל, תיקח פי 9 זמן לרוקן. עדיף לכם לענות בסדר כרונולוגי, או אפילו באופן אקראי. למרבה הפלא, לפעמים ויתור על ביצוע של דברים בסדר מושלם, יכול להיות המפתח להשלמתם. תובנה נוספת שעולה מתזמון ממוחשב, נוגעת לאחת התכונות הכי נפוצות בחיים המודרניים. הפרעות. כשמחשב עובר ממשימה אחת לאחרת, הוא צריך לבצע החלפת הקשר. לסמן את המקום בו הייתם במשימה אחת, להוציא מידע ישן מהזיכרון ולהכניס מידע חדש. לפעולות האלה יש מחיר. התובנה פה היא שישנו שקלול תמורות בסיסי בין יצרנות והיענות. לעשות עבודה רצינית אומר להפחית את החלפות ההקשר. אבל היענות משמע להגיב כל פעם שמשהו עולה. שני העקרונות האלו נמצאים במתח בסיסי. הכרה במתח הזה מאפשרת לנו להחליט איפה אנחנו רוצים לקבוע את האיזון. הפתרון הברור הוא להפחית הפרעות. הפתרון הברור פחות הוא לקבץ אותן. אם אף התראה או אימייל לא דורשים תגובה יותר דחופה מפעם בשעה, נניח, אז זו בדיוק הדחיפות שאתם צריכים לבדוק אותן, לא יותר. במדעי המחשב, הרעיון הזה נקרא מיזוג הפרעות. במקום להתמודד עם דברים כשהם מתרחשים, או העכבר זז, מקש נלחץ, הקובץ המשיך לרדת, המערכת מקבצת את ההפרעות האלו יחד, בהתבסס על כמה זמן אפשר לתת להן לחכות. ב-2013, מיזוג הפרעות הביא שיפור מסיבי באורך חיי הסוללות של המחשבים הניידים. כי עיכוב הפרעות מאפשר למערכת לבדוק הכל יחד, ואז לחזור במהירות למצב של חיסכון בחשמל. כמו במחשבים, כך גם איתנו. אולי אימוץ גישה דומה תאפשר לנו, המשתמשים, לקבל בחזרה את הקשב שלנו, ולהחזיר לנו את אחד הדברים הנדירים בחיים המודרניים. מנוחה. מוכנים להמשיך ללמוד? צפו בסרטונים האלה כדי לאתגר את מה שאתם חושבים שאתם יודעים. או ללמוד עוד על מה שאתם לא יודעים. הירשמו וישארו סקרנים.